ימים מי שכבר בימים קדומים שלושה נחלים היו מפקים לרגלי החרמון הלבן חצבני ובניאס ודן פרצה מריבה באחד הימים בין שלושה נחלים כחולים וזקים לרגלי החרמון הלבן חצבני ובניאס ודן אז נסע חצבני קולו וירעם, הן אני הגדול החשוב מכולם, וחזר עוד שנית ויזעם, אני הגדול מכולם. ענה אז הבניאס ואף וחימה, הן אני הגדול וחשוב פי כמה. וזעף גם הדן ועם הם, אני החשוב משניהם. הייתה המריבה כה קשה ומרה, והדין ודברים הדהדו ברמה, מי מהם הגדול בכולם, פנו אל ריבון העולם. ירד אז לארץ ריבון עולמים וישב על התל בין שלושה נחלים ופסק את דינו ואמר התלכדו השלושה לנהר לעצת אדונם שמעו הנחלים התלכדו מימיהם הזקים הצלולים והיו לירדן האיתן חצבני ובניאס ודן מאז תל אל קדי קורא למקום שהיה כס משפט לבורא ממרום כאשר הוא ישב שם ודן בין בניאס חצבני ודן כאשר הוא ישב שם ודן בין בניאס חצבני ודן